שלום ילדים מתוקים, בוקר טוב, מה שלומכם? איך היה בשבת? אני מקווה שאתם מרגישים טוב. בסוף השבוע ירד המון גשם. ילדים, מאין בא הגשם? איך הוא נוצר? האם פעם חשבתם? היום אנחנו נלמד על מחזור המים בטבע. לשמש יש תפקיד חשוב. אתם יודעים מה התפקיד שלה? למדנו בבריאת העולם שהשמש נותנת לנו אור חזק ביום. אבל לשמש יש עוד תפקיד. מהו התפקיד? היא מחממת לא רק אותנו כשקר לנו. היא מחממת גם את הים. בים יש הרבה מים. וכשקרני השמש מחממים את הים, עולים המון המון עדים. העדים עולים למעלה למעלה, למקום גבוה מאוד. למקום ששם האוויר קר. הם מתקררים והופכים לטיפות קטנות. הטיפות הקטנות מתחברות זו לזו ביחד, ואז נוצר ענן. ענן אפור שנוצר מהעדים. העננים האפורים מלאים בהמון מים. ואז כשהרוח הקרה מגיעה ונושבת חזק חזק, היא מפזרת את העננים. ובגלל שהעננים כבדים מאוד, הם מתחילים להוריד גשם לאדמה. הם מורידים את טיפות המים, ואז מה עושה הגשם? אתם בטח כבר יודעים. הוא משקה. את מי הוא משקה? את העצים, את הפרחים, את השדות, וגם אנחנו נהנים מהמים. וכך זה חוזר על עצמו. השמש מחממת את הים, ואז עולים עדים ונהפכים לענן, וכשמגיע רוח קרה, היא מפזרת את העננים ואז יורד גשם. לכן קוראים לזה מחזור, כי זה חוזר על עצמו כל הזמן. שיהיה לכם יום נעים מתוקים.